היי ילדים, אי פעם סיפרתי לכם איך פגשתי את אמא? זה היה בקיץ 2007, הגעתי למסיבה, ואז... טומסקי! מה קורה אחי? עשית מסיבה, כמה כוסיות. יאללה לחיים! בוא'נה אחי, גם ראית לך עבודה שם. מי, זאת? לא, שם, זאת היפה. זאת! אחי, זאת אירה. אתה הייתי ביחידה. וואלה, נו, זאת שלה. טוב. אירה! חבר'ה, מה קורה? אירה, תכירי, חבר שלי תום, אירה. וואפה קוונדו, אסור... בא לך שתות משהו? יאללה, תשמעי עליו. תעשו חיים, ילדים. סדן! הלו! קרה כבר? מה קרה? מי זה? תום ואירה, הפגשת ביניהם כבר? סדן, נראה לי גנבו לך את הטלפון, אחי. פאק, יש לך מושג איזה נזק עשית? תסתכל מסביב, תראה את החברים שלך, אתה רואה אותם שותים, רוקדים, נהנים? 6 שנים מעכשיו. לאף אחד אין שקל על התחת, כולנו סטודנטים, תום ואירה מתחתנים והחיים בזבל. אשכרה? מתחתנים? בבקשה, תגיד לי שאתה לא... עושה את הריקוד הזה עכשיו. אח שלי, אתה נשמע כועס. וואלה, תשחרר, אתה יודע, קח איזה חופשה, תעשה איזה הפסקה בין הסמסטרים, טוס להודו. חשמל, תאמין לי, חשמל. והנה, עוד 6 שנים אתה קרח. אחי, רוצה להרגיש האפס. נו, מה נסגר? טוב, לא הלך. טוב, מה עושים? כמה שמים בצ'ק? נראה לי אני שם שקל. איזה תחון אתה. מה תחון? איזה תחון אתה. לא, עזבו את הכסף, צריך לעשות איזה סרט חתונה או משהו, לא? אפשר לדבר להם איזה קטע של סאוף פארק נראה לי. היי תום! לא, זה לא רעיון טוב. ארני? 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 וואי, יש לי רעיון מטורף. אבל נראה לי מה זה מיצור אותו כבר. עזבו, הכי חשוב להביא אותם לתל אביב, אלינו, בוא נשאר להם 3 חודשים שכר דירה. אפשר לקנות להם פיל. פיל. אין מצב, אחי, אני עמוס עד ספטמבר. טוב חבר'ה, אני מתקשר לארנב. יאללה, תפעיל אותם.